שלום חברים, זו המחרטה שלי. ניסיתי לעשות, אם אתם רואים טוב, זה יש לו הברגה, זה אלומיניום. עשיתי אותו בקונוס, הוא נתפס אבל לא הכי טוב, הוא מחליט. זה אחד. פה חשבתי שאני יותר חכם, לקחתי בורג, חיברתי אותו לתוך בוקסה, וזה מחליק. בתפסן של המחרטה זה מחליק. זה שתיים. כעת, בשלישי, חשבתי שאני אתחכם עם המחרטה. לקחתי בוקסה, חרתי אותה בפנים, חרתי בחוץ, שזה נכנס בפנים, ויש לי את התבריק. לבד זה לא הולך. תכף אני אראה לכם. עכשיו אני מחבר את זה. אני מכניס אותו בפנים. וסוגר עם הידית. מבחינת מרכוז, החריטה נותנת לי מרכוז. עכשיו אני בודק את התפסן. אני סוגר חזק, שלא ישחק לי. יש לי פה עץ שהכנתי. צריך קצת בכוח. עכשיו, נותן לו חיזוק נוסף, מה שבטוח. זהו, תפוס. אני אבדוק אותו. פה זה מחובר עם התבריג. פה זה מחובר עם התבריג. שמתי לו את העוקץ מסביב בשביל להיות בטוח שזה בסדר. לא זז, חיזקתי אותו. אני יכול להגביר מהירות ולעבוד איתו. זה יותר טוב במה שמוכרים. הבורג הזה יותר טוב במה שמוכרים. זה בורג פלדה, בקושי הצלחתי לחרות אותו. בקושי הצלחתי לחרות אותו. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, ויש לנו גם קבוצת חובבים בנושא חריטה וגילוף בעץ. דרך הטלפון שיופיע לכם. אין לי מה לעשות. חברים, אם יש לכם רעיונות ללמד אותי משהו, אני מוכן ללמוד כל הזמן. תנו הערות שאני אלמד יותר איך לבנות סכינים אולי יותר טובות, איך להרות. אף אחד לא לימד אותי, הכל אני מנסה לבד. כל טוב לכם.